הנדלן והתהליך שקורה ביפו הכניס גם תיאורים חדשים, מילים חדשות איך לקרוא לשכונה. אז יש לנו צפון עג'מי, שמקבילה לצפון תל אביב. אנחנו מתחילים בצפון עג'מי, יורדים דרומה וחוזרים לפה. ועג'מי זה כל השכונה שהיא מייפת מערב עד הים. ב-47 יש ביפו בין 110 עד 120 אלף פלסטינים. בשנת 49 נשארים בין 3,000 ל-4,000. ובהרבה מאוד בתים ריקים. מסביב לעג'מי, אחרי שחרור מקף הכיבוש, שמים גדר תיל. ואומרים בעצם לכל התושבים שעוד נותרו לאותם כמה אלפי אנשים, תכנסו לעג'מי, שם אתם תגורו. חלקם היו להם בתים במנשיה, במערב יפו, בלב יפו, בדרום יפו, בכל מיני מקומות, אבל הם חייבו להיכנס לעג'מי. כאשר בתקופה שאנשים לא היו בבית, הסתובבו פקידי הממשל והם רשמו בכל בית, איפה שבעל הבית לא נמצא, שהבית הזה נחשב לחלק מהנכסים הנפקדים והפך להיות בבעלות המדינה. פה בעצם המקור של בעיית הדיור שאנחנו רואים היום. ואם אנחנו מדברים היום על 700 משפחות שהם נמצאים בתהליכי פינוי, הסיפור הזה נמצא שם. כמובן מי שבהתחלה יכל לצאת במאה ה-19 ולממן בנייה מודרנית של שכונה מודרנית, היה תהליך מקביל להיום. אוקיי, רק שהיה מספיק קרקעות, לא עשה דנטיפיקציה. אז העשירים בהתחלה יצאו, ולכן תשימו לב, קודם כל הכביש צר, בואו נעשה לא לחסום את הכביש, תשימו לב לבתים שאנחנו נעבור לידם, גם מצד ימין וגם מצד שמאל. אתם יכולים לראות פה את הבניין, איזה יופי. ועכשיו אנחנו אולי שלפני 48 היה שמות ערבים פה לעיר הערבית. עכשיו זה נקרא שערי ניקנור. וזה נורא נפלא להיכנס לאתרי האינטרנט של הנדלן ולראות איך מוכרים את זה. אוקיי? כי פה למשל אף אחד לא מדבר על שכונת עג'מי והמצב בעג'מי. הכותרות ככה: יפו לחיות בתוך תמונה, יפו מרפסת לים התיכון, יפו אבל מה קורה פה ליד החלון? כלום. בואו, תקבלו דירה בדיור הציבורי, בשכירות רגילה, לא שכירות מוגנת כמו שהם גרו, בדרך כלל ללא פיצוי, תוך פיצוי מאוד קטן. הבית שלכם נפרוס, אנחנו נהרוס אותו כי אי אפשר לשכירות. מה שהיה מעניין, אחרי שהמשפחה כבר יצאה ומצאה את עצמה בשיכון, פתאום נמצא רוכש לבית היפה שהם גרו בה, ופתאום הבניין לא מסוכן יותר, מוכרים אותו, משפצים אותו והופכים אותו לדירה. זאת אומרת שאנשים שגרים בשיכון הציבורי הכי קשה ביפו, מה שנקרא שם הגדולים וקדם 163, הדיירים עצמם קוראים למקום הזה הג'ונגל והזו, זה לא אני ממציאה, הם קוראים לעצמם למקום הזה, הם גרים שם והם מסתובבים ביפו ורואים איפה שהמשפחה שלהם גרה קודם, ומה הם קיבלו בתור פיצוי? מיטות ומזרונים, מקרר חדש, שולחן המטבח, זה מה שהם קיבלו. הם קיבלו גם פיקדון בבנק, הפיקדונות נעלמו. נעלמו, אין יותר. כרגע קליניקה המשפטית מנסה לאתר את הפיקדונות האלה כי הם נעלמו, זה הרבה כסף לאותם ימים, כי כששמים בכל זאת איזה 3,000-4,000 שקל בבנק, אחרי שנים כשלא נוגעים בכסף הזה, הכסף הזה אמור לצבור ריבית וזה יכול לעשות בסכום מופרד מאוד. לא ברור איפה הכסף, נעלם. דבר, זו אוכלוסייה שהיא יודעת שהיא לא יכולה לבנות חוקית, היא חייבת להרחיב את הבית כי המשפחה גדלה, הבן התחתן, יש לו ילדים, עוד בן התחתן, יש לו עוד ילדים, יש צורך בבית יותר גדול, אין שום דרך להוציא היתר בנייה, אז בונים. העירייה לפעמים כן באה להרוס, הרבה פעמים היא רק מוציאה את הפסק דין, אבל לא מבצעת, שמה במגירה. לבצע שיפוץ חוקי של הבית או לבנות תוספת חוקית, יש לנו בעיה נוספת של תכנון, כביכול לשימור. תוכנית השימור של יפו, ויש בתים שם בתים לשימור, לשימור חמור, אם שם רוצים לשפץ, יש קצת השתתפות של העירייה, יש קצת עזרה כלכלית, ושם מאוד מקפידים על איך משפצים. אבל כל עג'מי הוגדרה כנוף לשימור. ככה שגם אם רוצים לשפץ בית שהוא בפירוש לא בניין לשימור בגלל שהוא כל כך יפה, הופכים את השיפוץ למאוד יקר, תריסי עץ, גוונים מיוחדים וצבעים מיוחדים לקיר. צריך להנדין, צריך כל המסגנים, גם מסגנים של השכנים, כן? שגרים בקומה אחרת.
צריך להחזיר את כל החלונות בתוך חלונות גבוהים כאלה, כמו שיש את הסגנון הזה, אבל מה הם עשו חלון כזה? זה לא בסדר, חלון כזה לא יכול להיות, זה חלונות כאלה גבוהים צרים, גם לשכנים. אז גם משפחה שהיא רוצה לנסות להיות חוקית, היא צריכה א' להסתבך עם השכנים שלה, כי היא צריכה לעמוד בכל הדרישות, כי כשאני מבקשת את היתר בנייה לשפץ את החדר שלי, דורשים ממני לשפץ את כל חזית הבניין. הטיעון שלהם שזה כביכול משמר סגנון אדריכלי היסטורי. אני כהיסטוריון של המקום אומר לכם שזה לא נכון עובדתית. לא התקיים סגנון אדריכלי היסטורי בעג'ה. הכל היה בעג'ה. נשאלתי קודם איך כל זה התחיל, איך כל זה קרה, ולא עניתי. בשנות ה-90 יש בעצם שלוש מגמות שנפגשות, שלוש מגמות מאוד מסוכנות. אחד מהם זה באמת הג'נטריפיקציה, כי הרבה פעמים אנשים אומרים זה ים כלכלי, זה קורה בכל שכונה, כמו שזה קרה בנווה צדק, כמו שזה קרה במוסררה, בירושלים, או בימין משה, שהאוכלוסייה המקורית פשוט יצאה משם, הוצאה משם, השירים נכנסו, שיפצו, סבבה, הכל בסדר. כלכלי, כוחות השוק. לא לגמרי נכון. בשנות ה-90, זאת אומרת, זה חלק מזה, כן, הדבר הזה גם קיים, וצריך לשאר לגביו שאלות של צדק חלוקתי, צדק היסטורי, כל מיני, גם זה, אבל גם הג'נטריפיקציה הוא חלק מהסיפור. יפו נכנסת לאופנה, פתאום רואים כמה שהיא יפה, בהתחלה באים האומנים, אחרי זה באים המפתחים, וקורה מה שקרה מבחינת הג'נטריפיקציה, המחירים מתחילים לעלות בטירוף, ולמשפחות אין אלטרנטיב, הם לא יכולים לקנות כאן, אבל קוראים עוד כמה דברים. דיבורי אוסלו, הסכמי אוסלו, יש פתאום מחשבה על מה יקרה אם הפלסטינים ידרשו פיצוי עבור כל הרכוש שנמצאת בבעלות המדינה. כי המדינה מחזיקה בבעלותה, במסגרת מנהל מקרקעי ישראל, אין סוף אדמות ובתים, אגב, בכל הארץ. ומתקבלת ההחלטה למכור את כל הדבר הזה. כי כאן יחסית לתבוע המדינה הרבה יותר קשה לתבוע עשרות אלפי או אפילו מאות אלפי ישראלים שרכשו איזו חלקה קטנה, איזו דירה בתוך בית גדול. והמגמה האחרונה זו הפרטה שבכלל תוקפת את המדינה, צריך למכור את הכל, ובזה גם צריך למכור את הדיור הציבורי. אוקיי? המדינה שהיא אחראית על תחזוקת הבניינים בתור הבעלים, לא רוצה יותר לעשות את זה, היא רוצה להיפטר מזה. עכשיו, תיאורטית חוק הדיור הציבורי מאפשר בעצם למתגוררים בדיור הציבורי לקנות את זה קודם. אוקיי? במסגרת החוק הדיור הציבורי. מה שאומר שאם אני גרה בדירת שיקון בשכונת התקווה ואני רוצה לקנות אותה, מסתכלים על השכר דירה שאני שילמתי כל השנים, נותנים לי הנחה ממה שנשאר, מקזזים את מה ששילמתי כל השנים, ואז אכן אני מסוגלת לקנות דירת שיקון במחיר יחסית זול, כי שכונת התקווה. ההשתתפות של המדינה יש לה מקסימום. המקסימום הזה הוא נמוך. בשכונה זולה, ורוב הדיור הציבורי נמצא בשכונות שהן יותר מוחלשות ולכן יותר זולות, כתוצאה מזה הדיירים מסוגלים לרכוש את הבתים סוף סוף, לא משנה שחלקם קונים חתול בשק, כי התחזוקה של הבניינים מאוד לקויה, והם קונים משהו בזול, אבל התחזוקה שלו יקרה מאוד ויש בעיה. אחד הבנם הזה מואשם על ידי הדיירים החדשים בשכונה שמה שהוא עושה זה רעש ושהאנשים האלה שצריכים להתפלל יש להם שעון ביד מה הם לא יודעים אתה צריך לקרוא, להסתכל בשעון ולבוא להתפלל עכשיו זה מוסיף עוד הרבה למתיחות באמת ביחסים כי זה עניין דתי והוא מאוד רגיש ולקרוא לזה רעש קודם כל זה נקרא, זה נתפס מאוד לא טוב על ידי האוכלוסייה המקומית וזה מוסיף הרבה למתיחות, אבל גם זה אומר שהאנשים שנכנסים לשכונה לא רוצים להיות חלק מהשכונה הם רוצים את המקום בלי ה... נוף לים התיכון בלי הרעש בלי האנשים המדינה מקבלת החלטה פשוט להוציא למכרז לכל המרבה במחיר את כל הנכסים שנמצאים בידיה, פחות או יותר, מבחינת הנכסים שנמצאים בידיים של מנהל מקרקעי ישראל, והמנהל מפרסם גם היום כל שבועיים, מפרסם מכרזים בכל המדינה, ויש תמיד מחיר מינימום, למשל בשבוע שעבר היה מכרז ביהודה הימית, לבניין די גדול, מחיר מינימום 22 מיליון שקל. זה הדיור שהיה דיור ציבורי? זה לא, זה היה דיור ציבורי, אוקיי? הם הוציאו את הדיירים, חלק מהזמן גם הבניין באמת הפך להיות מסוכן ולא ראוי, במקרה שיהודה ימית זה דווקא היה, היה משרד שעזבו אותו, והמדינה מוכרת את הבניינים האלה, אוקיי? 22 מיליון שקלים שקל בשביל הבניין. ל-34 יחידות דיור, שזה יצרוך גם איזה 22 מיליון שקלים לשפץ את הבניין,
שזה אומר שמחירי העלות הם 44 מיליון שקלים, שזה אומר בכמה תמכר שם דירה. אז על איזה תהליך של מחירה שטחים דיברת? עכשיו, המחירה היא קורית בכל הארץ, אוקיי? לא רק ביפו. ועבור חלק מהאנשים דווקא זום, זאת אומרת, זה הזדמנות לקנות משהו. הבעיה שביפו המחירים, בגלל הג'נטיפיקציה, המחירים מאוד עלו, ולכן האוכלוסייה המקומית, על אף שזכותה לקנות את הבית שהם גרים בו בלי מכרז, חוק הדיור הציבורי יש לו תקרה, ולכן השתתפות המדינה מאוד נמוכה יחסית למחיר השוק. ולכן האוכלוסייה המקומית לא מסוגלת לקנות את הבתים שהם גרים בהם. ואז מה שעושים? במסגרת ההפרטה של הדיור הציבורי, מוכרים את הבתים עם התושבים בפנים בפנים. אם היום עמידר מנהל אותי ואני משלם את שכר דירה לעמידר, ויש כאילו בעל בית. ברגע שמוכרים את הבית לאיזה יזם פרטי, היזם הזה רוצה רק דבר אחד, זה להעיף אותי. והוא יכול. הוא יכול. אנחנו נדבר שתי מילים על עוקף קדם, כי אנחנו כבר שבע.